אנו שמחים שבחרתם לדעת יותר. איך זה עובד? נציג העסק שולח לתיבת הדואר האלקטרוני של הלקוח טופס משוב אינטראקטיבי מעוצב. הלקוח נכנס לקישור המופיע בהודעה שקיבל, ממלא את טופס המשוב, ובקליק אחד שולח אותו לתיבת המערכת. הכניסה למערכת הינה מאובטחת ומתבצעת באמצעות הזנת שם משתמש וסיסמה. עם הכניסה תציג המערכת את דף המשובים שהתקבלו, מסודרים ומאורגנים עם הנתונים. באמצעות הנתונים שהתאספו, תוכלו לגרום ללקוחות קיימים וללקוחות חדשים להיות מרוצים יותר. העיצוב של iFeedback, כמו גם הטכנולוגיה המוטמעת בו, מאפשרים קבלת משוב אמיתי, מפורט, מחוייך, במינימום טרדה ללקוח ובהתאמה ויזואלית לכל עסק. ממשק המערכת פשוט וידידותי, ללקוח ולמנהל המשוב כאחד. העברת מסר ברור ללקוחות שדעתם חשובה תסייע לעסק בשימור הלקוחות, תציג אותו באור חיובי תוך שמירה על המוניטין והאמון הנרכש, ותהווה אפשרות אמיתית לשיפור השירות ושביעות רצון הלקוחות לטווח ארוך. מערכת iFeedback תסייע לעסק לאתר נקודות חוזק ותורפה, לפתח ולשמר יחסים עם לקוחות, ולפקח ביעילות רבה על סניפים, מנהלים וצוותי עובדים. מערכת iFeedback חוסכת זמן וכסף ומסייעת במקסום הרווחים. המשובים שהתקבלו ותוצאותיהם מהווים קרקע פוריה לייעול העסק ותורמים בקבלת רעיונות חדשים. ריכוז המשובים ותוצאותיהם בזמן אמת מאפשרים נתינת מענה מהיר לכל לקוח, לכל עובד ולכל תקלה בכל עסק. צוות iFeedback ישמח לתת לעסק שלכם שירות בייעוץ מקצועי להרכבת המשוב בשילוב מדיה פרסומית ושיווקית בגוף המשוב ובעיצוב האלמנטים הגרפיים. מי יכול להצטרף ל-iFeedback? כל עסק שעושה שימוש בדואר האלקטרוני ככלי לשמירה על קשר עם לקוחותיו יכול ומוזמן להצטרף. הצטרפו גם אתם ותוכלו להפוך ללקוחות מרוצים של iFeedback. לפני שנסיים, כמה נתונים. 40% מכלל מחקרי השוק בעולם מבוצעים היום באמצעות האינטרנט. כמו כן, כ-85% מכלל חברות המחקר בארצות הברית ובאירופה מבצעות מחקרים מבוססי אינטרנט. בישראל, לעומת זאת, מרבית המשובים עדיין מתבצעים בהפקות דפוס ובשימוש במנגנוני שליחה וקבלה מסורבלים. זכרו שעלייה של כ5% בשימור לקוחות קיימים עשויה להוביל לעלייה של בין 20-90% ברווחיות העסק. צוות iFeedback ישמח לתת יחס אישי והתאמה פרטנית גם לעסק שלכם. התנסו גם אתם במערכת ותיווכחו שהמשוב שלנו חוזר. להתנסות במילוי משוב, לחצו על כפתור מילוי משוב לדוגמה. אנו מודים לכם על הזמן שהקדשתם לנו. תודה והמשך יום נעים. צוות iFeedback.